זביש, מה יש לך? לא תפסיק עם השטויות האלה? מה עדיין נלחץ? אני ארוג ממך. מה, אתה הולך למקס? כן, אתה גם בא? יאללה, בוא, אני מת ממך, בוא. אתה נלחץ לי משטויות. נלחץ לי משטויות. מקס, נראה לי דופקים בדלת, לך תבדוק. תפתח. רגע! מה אתה אומר עכשיו? סתם, דיברנו בחול. בוא ניכנס, יאללה. מה קורה? הכל טוב? לא, תביא את הדעת, אני מבין. מה אתה באת, נכנס, אומר שלום, לא כלום, מה זה? מה קורה, מורדוף? יאללה, וואלה, אתה מנסה לשחק עם הנרגילה? מה משחק עם הנרגילה? תביא משהו לשתות. וואי, לקרוא כדי להתחיל. מה להתחיל? התחלתם קצת, ושתינו את כל השתייה. מה, תציני, היינו כולה 5 דקות בחוץ. בסדר, אבל חשבת שלא תגיעו. פעם הבאה נקנה שתייה, תשתה כמה שבאת. קיצור, מה עושים היום? לא מתאים לשבת בבית. יאללה, בוא לכם לתת לאן שלו. בוא ניסע לתל אביב, בטוח יש משהו לעשות. קבענו ב-10? יאללה. 10 במקום הקבוע. יאללה, סבבה. הלו. הלו, אמא. כן. יש לך כסף? עוד פעם כסף? אני צריך כסף כדי לנסוע. יש לי בארנק, לך תיקח, אבל תבטיח שאתה נוסע לאן. טוב, בסדר, אני כבר בא לבית. אוקיי. ביי. ביי. יאללה, שליש, מספיק גם לפוזות שלך. יאללה, שים את הפה, בואו נזוז, מי בא איתי באוטו? יאללה, באמת, כבר מאוחר, יש לי רק מקום אחד באוטו, למה האוטו שלי מפוצץ? מי בא איתי? אני אין מצב נוסע עם שביס, אני לא כמו משוגע הזה. לא יודע את הדברות שלך. זביש, אתה יודע מה, אני בא איתך, אבל תנהג בזהירות. יאללה, תעלה לאוטו. טוב, יאללה, אני עולה עם זביש. ארצל ומוריס, אתם באים? יאללה, זריס, תעלו לאוטו, תעלו. יאללה, אנחנו נוסעים, ביי.ボイスあっという間吹き飛ばすノイズ慢心してますんでゲットתראה מה זה, עוד פעם ברח לי. אני לא אוהב לנסוע איתו, אני נוהג מהר זה. קח את הפלאפון שלי, תתקשר אליו. יאללה, אין לי כוח למקס הזה, אל תענו לו, עזבו אותי, אין לי כוח. למה לא נעים, נו זביש. אני אומר לך, תענה לו, זה לא נעים ככה, אתה בורח לו. עזוב, אין לי כוח אליו, מה, בסופו של דבר נגיע ביחד למועדון. אבל לא נעים, זביש. למה אתה לא עונה? מה עשית משהו רע? צער. וואי, זין ש... הוא בסדר, נכון? וואי, אני לא יודע, והוא לא זז. בוא נלך מפה איפה שיבוא משטרה, יהיה רק בלאגן.
כן, באמת עדיף שנלך. אלף פעם אמרנו לך להסתכל כמו בן אדם, למה אתה נוסע ככה? עזוב אותך, בוא נזמין אמבולנס. לא, אני הולך, אני רוצה תשארו אתם, אני הולך. טוב, תשמעו, אל תגידו לא למקס ולא לאף אחד מה שקרה. תענו לי, זה כאילו שאתם הולכים לאנשים. לא יודע אחי, אני שבטוח, אני לא הולך לסע איתך. לא מעניין לא. אל תעשו טובות, מה, העיקר אל תגידו לאף אחד, זה מה שחשוב. מה אני אעשה? בסדר, יהיה בסדר, אל תדאג. מה זה הדפיקות האלה עכשיו? איפה אני יודע? וואו, הלך עלינו, אמרתי לך! אל תלך לפחדן, תישאר איתנו! בוא נפתוח. שקט! יעקב! ששש! יאללה! תגיד, מה יש לך? מה? לא תפסיק עם השטויות האלה? מה אתה נלך? תדי רחוק ממך. תגיד, אתה בא למקס? יאללה בוא. תן לי. בוא. למה אתה פותח לפני? אני צריך חכה שיגיע אליך! מה אתה נכנס? לא אומר שלום, לא כלום, מה זה? מה קורה, מורדוך? יאללה, בואו נעשה איזה משחק עם הנרגילה. זה עושים הנרגילה, תביא משהו לשתות, איפה מה שקנינו? אוי, לי כוח שזה יתחיל. מה יתחיל? התחלתם קצת, אז שתים לכם כל השתייה. מה אתה משחק אותה? היינו 5 דקות בחוץ. בסדר, אבל חשב שלא תגיעו. בסדר, מה בא לי? אתה לא צינאתם. קיצור, מה עושים היום? לא מתאים לשבת בבית. בא לך לתת איזשהו מקום? בוא לתל אביב, תמיד יש משהו לעשות. חכו. רון, מה אתה עושה? עופי שם. נו, מה נסגר איתכם? שב. אני מרגיש טיפשי, מטורף. שב. אני מצלם, ידבן. תן לו לעבור, מה אתה רוצה? עכשיו הוא באמת תאונה פה. אבל לא רואים מצלמה? תעשה איתו, תכבד הפרק. דקות.
די, נו, זה נסיעה רצינית. עכשיו תראו אותי, תגיד מה עשינו. וואי, אני